שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, אלוהינו בשמיים ובארץ. שלושה, מי יודע, שלושה, אני יודע, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, שבשמיים ובארץ, שמסע, מי יודע, שמסע.
שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, שבשמיים ובארץ. שעשה, מי יודע? שעשה, אני יודע. שעשה, מי דיה? שעשה, שבדיה. שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות.